לכולם, אני שושנה מתנו לחיות לחיות, ואני יצאתי לבדוק בתחקיר מאוד מעניין מה אתם אוכלים לארוחה של אוכל בערב, צהריים ובערב. עכשיו, אתם מבינים שכאשר אתם אוכלים, אתם הורגים כאן חיות. חיות ככה שרוצחים אותם בדם קר. אני מקווה שאתם תיקחו את זה תשומת לבכם. תבינו שכך לא מתנהגים. בכלל לא. אתם צריכים להבין שככה אף איש לא יתנהג מעולם. אז אני שושנה גלייצנמן יצאתי לבדוק. ואתם, כאשר תרצו לראות מה ראיתי, כנסו לוואלה חדשות ותראו. ביי ביי. תנו לחיות לחיות. עולה.